או מה קורה מניה, שוב מוצאים אותן ב-11 בלילה. וואו מה הלוז מניה, בא לי להישאר בסניף כל הלילה. או איזה סניף, משהו לא אמיתי, אמרתי לא אמיתי, אין לי כוחות לעצמי. או איזה סניף וגם סגל מדהים, הסניף שלנו מדהים, אין לנו מתחר. אל תגידו לי מה להיות, אני מסניף נחש. אופניים חשמליות. אל תגידו לו, אל תגידו לי מה להיות, אני מסניף נחש. בורסה וחוויות. אל תגידו לי, או מה עניינים, בוא לוקחים רק סיכונים, אם זה כוח אז לברוח, תשאלו את השכנים. אני נחלשניק ועושים פה בלאגן, תנו לי נחלשניק, נחלשניק. שוב מתלוננים על השכנה, בלי מאמץ על כולם צורחת. הנה מתחילה חגיגה, תבואו למפקד, יהיה כיף לאללה. או איזה סניף, הרמה עולמית, החניכים תותחים ואנחנו שרופים. או איזה סניף וגם סגל מדהים, הסגל שלנו מדהים, אין לנו מתחר. אל תגידו לי מה להיות, אני מסניף נחש. מח וגם המידות. אני מסניף נחש. אל תגידו לי מה להיות, אני מסניף נחש. תבואו יש ספות בכמויות. או מה עניינים, פה לוקחים רק סיכונים, אם זה כוח אז לברוח, תשאלו את השכנים. אני נחלשניק ועושים פה בלאגן, אני נחלשניק, נח